מה המצב חברים? כאן נועם מלינגר, ואני מקווה שעובר עליכם יום אגדי, וגם אם לא, זה הולך להשתפר לכם, כי אחרי יום אני עושה סרטון, מכין את הלוגו החדש שלי, אז בעצם אני הולך להכין לוגו חדש. בואו נתחיל. יצא לי הכי מביך בעולם. למה? למה אתה מדבר ככה? למה אתה גם למה? חבר'ה, היום אני לא הולך לעבוד על הלוגו, כי אמא שלי יש יום הולדת. מזל טוב לאמא! אוקיי, אנחנו ביום רביעי, עכשיו אני מעצב את הלוגו. אוקיי, אני מחפש שולחן. בוא נראה. אגב, אני עכשיו מקליט אחרי שעשיתי את זה. אז וואי, אני זוכר, התמונה שלי הייתה מצחיקה, אתם תראו אותה בקרוב. תשמעו, אני מרגיש שבא לי לדבר, כי זה, לא יודע למה, נראה לי קצת מקדם יותר את הסרטון. אני יודע שזה לא כזה חוכמה מה שאני אומר פה, אבל זה לדעתי. וואי, כמה זמן לקח לי לעצב את הלוגו, יותר מהלוגו הקודם שלי, שזה האנימציה. וואי, גם לא חשבתי שעשיתי את העריכה שזה ייקח כל כך הרבה זמן. שמעו. אוקיי, שמתי את השולחן. עכשיו אני מביא בעצם שיקויים. עכשיו הבאתי שיקויים מאלי אקספרס אמיתיים. איי. הנה מה שאתם רואים במסך הירוק. תכף תראו. הנה, ואז שקלתי לשנות את זה, ושיניתי את זה לירוק. וואי, אז הנה, אני לוקח את זה. יאללה, שמרתי. עכשיו אני מביא את זה מהתיקייה. יאללה, אתם יודעים מה, אני אנסה לשים קישור בתיאור. יש לי ערוץ וואטסאפ, אני עושה שם כל מיני עדכונים וכאלה, אז אני אשים קישור בתיאור. הנה, אני מביא את זה, מוציא את הרקע. אגב, גם אם אני אצליח אני אשים גם קישור לתוכנה שאני עורך בה את הפוסטר. ואם הסרטון הזה יגיע להמון לייקים, אני הולך לעשות קטע שאני חושף כל מה שיהיה, כאילו בחודש שהולך להיות. הנה, אני עושה תיקונים קטנים, אבל הלוגו עצמו יהיה, שאתם תראו אותו ביום שיצא הפרק הזה, שזה מחר בעצם. כאילו עכשיו אני ברביעי, אז הוולוג יצא בחמישי. משנה לצבע סגול. אגב, סרטונים ראשונים שלי במסך מלא, אז כפיים חברים, כפיים. ואני מזכיר, מי שמגיב מזל טוב לאמא שלי בתגובות, אני מחזיר לב. אז תתכונן ללב. פה ניסיתי לעשות טיפה, אבל לא כל כך עבד לי, אז אני אדלג על זה. אוקיי, דילגתי, ומי זה החתיך שאנחנו רואים פה? כפיים לנועם מלינגר. אני אדלג על הקטע שאני חותך רגע, כי זה לקח לי 2000 שנה. הנה, גמרתי, אני ממקם את זה, עושה את כל הדברים הקטנים. אגב, אני מספר מה הולך להיות הזה, הלוגו. אני מדען, ואני רואה על השעון שלי שאני על 9,999 רשומים. אני בהחלט חי בסרט.
ואני כזה מופתע. אבל זה בחיים לא יקרה. בחיים. הנה מיקומים אחרונים, ואני מעלה את זה. יאללה. עכשיו אני עושה שקופית חדשה, ובה אני יוצר שעון בעצם, כמו שסיפרתי. אני עושה צבע חום, מוסיף גוף ומחוגים. אני גם על זה אדלג, כי הכל פה לוקח לי 1000 שנה. הנה גמרתי, וואו, מרוב חתירות זה היה 18 דקות, עכשיו זה 9. בונה. עכשיו אני מוסיף שלט. אגב, החלטתי, אני יותר לא עוצר, כי בסוף זה יהיה לי דקה. אז יש לנו פה את כל אז אני מביא את זה לצבע גוף כמו שלט. אגב, כשניסיתי לשים את זה בזה, את השעון בלוגו, רציתי לשים על התקרה, אבל לא היה לי מקום כי זה רק עיגול. שמתי על השולחן, דחפתי בכוח. שעון הרשומים. אם יש המצאה כזאת, אני אנסה לקנות. שמעו, שולחים לי מלא הודעות ושיחות ואני מתעלם. הנה, כמו שסיפרתי, אני מנסה לדחוף, אבל לא מצליח. יאללה, אני עוד מעט מסיים. אז הנה, דחפתי את זה בכוח. אגב, עשיתי גם קצת הפסקה בין העריכה לזה, כי היה לי שיעורים לעשות. אני אומר לכם, רק זומבים או מפלצות אוהבים שיעורים. אף אחד אחר לא. אז גמרתי. יאללה, ביי. סרטון, עכשיו רואים אותי, מעלה את הלוגו. יאללה, ביי. יופי, ראינו איך העליתי את הלוגו. עכשיו ניפגש שבוע הבא, בלי נדר. אני צופה במי שלא נרשם לערוץ. תירשמו לערוץ. אני יכול ללכת? לא! בסדר. אני רובן, אני ממליץ לכם המלצה חמה. קדימה. וואי, אתם בלתי נסבלים.